המפקד היה דבר מאוד מרגש, הוא היה דבר שנעשה מדי שבוע על מגרש הכדורגל של הגימנסיה. העמידו אותנו מסודרים לקבוצותינו ולגדודינו. היה טקס של העלאת הדגלים, דגל שבט מצדה ודגל המדינה. וזה היה מנוהל בסדר מופתי. כלומר, היה ערך לסדר. זה היה מאוד מאוד חשוב. כחניכים המפקדים מייגעים. כשהופכים להיות שכבה בוגרת ואנחנו אחראים אליהם, בונים אותם ומעבירים אותם, הם הופכים להיות יותר ויותר מרגשים. היה מפקד חטא של עתידים במגרש הכדורגל של הגימנסיה, שהציף נמצא בקצהו. היה מפקד להחלפת העניבה זה בטוח, שסיימת אופרים והפכת להיות צופה. זה היה מפקד כזה. השכבה הראשונה זה אופרים. היה טקס של השבעה, דוד שטראי שהיה ראש השבט ניהל אותו, וזה היה במגרש של הגימנסיה מאחור, היה מגרש ספורט כזה של הגימנסיה מאחור, שם היה הטקס. כיתה ה', טקס החניכה הרשמי של קפיצת הנחשון המפורסמת ושל המעגל המדריכי שצריך לפרוץ, והוא היה נראה בלתי אפשרי לפרוץ אותו, אבל איכשהו בסוף הצלחנו לפרוץ אותו. ההשבעה הייתה במפקד יפה מאוד של השבט וטקס הנפת הדגל, זאת אומרת הצעירים במרכז הריבוע, וככה נשבעו הצעירים הגורים לצופים. זה היה טקס יוצא מן הכלל. אני זוכר את המעבר מאופרים לצופים, כאילו הבוגרים יותר, זה היה בגיל 13-14. זה היה דבר משמעותי, אנחנו הרגשנו את עצמנו בוגרים וחשובים. טיול ההבטחה, המסע מים לים, זה היה דבר שחיכינו לו מי שהיינו קטנים, כי שמענו עליו נורא הרבה. אבל כשתגיעו לכיתה ח' אני חושב, בסוף כיתה ח' תהיו זכאים סוף סוף במעבר בין השכבה הצעירה לקראת השכבה הבוגרת לעשות את המסע. הייתה לנו השבעה ועשו לנו מדורה ולימדו אותנו את שבועת הצופה, וזו פעם ראשונה שהרשו לנו להצדיע בשבועת הצופה. הגענו איפה שהיום בעצם נדמה לניות. שם היה כזה סלע גדול כזה, אז גם היה כתובת אש. כתובות אש, יש כתובות אש הסטנדרטיות של סמל הצופים, דגל המדינה, יזכור, דרך של יום הזיכרון. לפעילות תמיד לבשנו בחקי, לפעילות רשמית, לפעולות, להדרכות. חקי היו הרי של עטה, והם היו גדולים כאלה, את מבינה? אז הפטנט של הצופים בירושלים היה שכל הבחורים היו, וגם הבחורות, היו מקפלים את המכנסיים בצורה כזאת, אף פעם לא רוצה ללכת עם המכנסיים עד למטה, כי המכנסיים למטה היה כמו דרדלה כזה. היה לנו חולצה חקי, מכנסיים חקי, הייתה לנו עניבה בצבע תואם את הגיל ואת השכבה. אני חושב שהעניבות בגיל קטן, זה רואים את ההתרגשות שיש לילדים, וזה באמת אולי אחד הרגעי אי-סי שיש לחניך במהלך השנה. מייחסים לזה המון חשיבות. כי כן, זה מראה איזשהו סטטוס בשבט. בשלב הזה שבו היינו מדריכים, היה נראה הרבה יותר ככה קול, אם העניבה הייתה מוחזקת על ידי ראש טורקי ולא סתם קשורה באיזושהי צורה משלומפרת כזו. אז אנחנו כמובן כולנו למדנו לעשות את הראש טורקי. אם תיתן ניחות אולי כך לי כמה דקות ואני בטח אזכר, אהבנו לעשות אותו והיינו רונדים את העניבה איתו. זה התסכול הכי גדול שיש, לדעתי לעשות ראש טורקי. לדעת לעשות ראש טורקי. זה באמת, עוד לא עשה, אני לא הצלתי לעשות. בין הגמבנים עשו אותה. יש לי עדיין את העניבה, זו הייתה עניבה עם הירוק והאפור, שהיינו, זה מרכז הצעיר היה מקבל. והיסטוריה, היסטוריה, אי אפשר לזרוק דבר כזה, אי אפשר.